בפרק הקודם דיברנו על 3 תרחישים שיכולים למוטט עמותה מבפנים. השאלה הגדולה היא, איך בכלל עמותות מגיעות למצבים האלו? איך ייתכן שמנהלים נופלים שוב ושוב בדיוק באותם מקומות? התשובה פשוטה. לא מדובר בחוסר כוונה טובה, אלא בטעויות ניהוליות שקטות. והן קורות בפעולות יומיומיות, שנראות שוליות, אבל מצטברות לאורך זמן. והיום נעמיק ב3 הטעויות המרכזיות, שמביאות עמותות להפסדים, להחזרים ולפגיעה באמון התורמים. ובנוסף נבין מה עומד מאחוריהן ואיך זה בכלל קורה. ועכשיו נעבור לטעות הראשונה, פרויקטים לא רווחיים. פרויקטים בעמותות מתחילים בהתלהבות. יש רעיון חשוב, יש מטרה חברתית ברורה, והעמותה ממהרת לצאת לדרך, אבל לא מבצעת בדיקה אמיתית. האם התקציב מספיק? האם כל ההוצאות נלקחו בחשבון? האם התפעול מכוסה? ובסוף, במבחן התוצאה, העמותה מוצאת את עצמה מפעילה פרויקטים שבהם ההוצאות גבוהות בהרבה מההכנסות. ובפועל פרויקט שאמור להועיל גורם להפסדים שמושכים את כל הארגון למטה. במקום שהפרויקט יחזק את הארגון, הוא מכניס אותו לגירעון והפסדים. והעמותה מתחילה לממן פעילות אחת על חשבון אחרת. ועכשיו, אחרי שעברנו על הטעות הראשונה, בואו נעבור לטעות השנייה. הטעות היא שעמותות לא מבקשים תקציבים. בישראל קיימות עשרות מסגרות תמיכה לעמותות. משרדי ממשלה, רשויות מקומיות, אבל רבות מהעמותות פשוט לא מגישות בקשות ופונות לגופים פרטיים. לא בגלל שאין להם זכאות, אלא מפני שאין מישהו שממפה באופן ברור את מקורות המימון, שעוקב אחרי מועדי הגשה ומוודא שלא מפספסים. בפועל זה כסף שממתין עבורכם ואתם פשוט לא לוקחים אותו. במקום ליהנות מהמשאבים שיכולים להחזיק עוד עובדים, לממן פעילויות נוספות או להרחיב פרויקטים, העמותה מוותרת עליהם מבלי לשים לב. ואני יכולה להגיד לכם בפה מלא, אחרי שליוויתי יותר מ-200 עמותות, שרובם פשוט לא יודעים שהם יכולים לקבל תקציב מהרשויות. ולא מדובר בתקציב קטן, מדובר בעשרות אלפי שקלים ויותר. ועכשיו נעבור לטעות השלישית והאחרונה. טעות השלישית ואחת המסוכנות ביותר היא כפל תמיכות והיעדר מעקב. לעתים העמותה נתמכת ביותר מגוף אחד, ומכיוון שלא נתנו את הדעת לדייק במבחני התמיכה, יצא מצב שהגישו אומנם למשרדי ממשלה שונים ואפילו לפרויקטים שונים, ובסוף בביקורת מסתבר שזה כפל תמיכות. ובסוף כשמגיעה ביקורת ומסתבר שהיה כפל תמיכות מכל סיבה שהיא, ואפילו הסיבה לא כזאת ברורה או מדויקת, עדיין תידרשו להשיב תקציבים לפחות של 3 שנים אחורה. נתקלתי באופן אישי במספר מקרים מהסוג הזה. ועכשיו לסיכום, כל הטעויות האלו, פרויקטים הפסדיים, אי הגשת בקשות, כפל תמיכות, נובעות מבעיה אחת בסיסית. אין פיקוח שוטף מגורם מקצועי שמתעסק בזה ביום יום. אין דוחות חודשיים שמשקפים את המצב הקיים, וגם אין מערכת בקרה שמונעת כפילויות ומוודא עמידה ביעדים. ובסוף, המשמעות של זה, ההנהלה פועלת באפלה. ההחלטות מתקבלות מתוך הנחות ולא מתוך נתונים. וכך, גם אם הכל נעשה בתום לב, העמותה עלולה למצוא את עצמה משלמת מחיר כבד. ועכשיו, בפרק הבא והאחרון בסדרה, אני אציג בפניכם כלים מעשיים שכל עמותה גדולה חייבת ליישם. אז קדימה תעברו לפרק הבא והאחרון, הוא הולך להיות הכי חשוב בסדרה. קדימה, מחכה לכם שם.